נמצא איתנו אורח שלדעתי רוב הקהל מכיר את השם של הארגון שהוא עובד בו, אבל לא מכיר אותו. עורך הדין מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת. ערב טוב. ערב טוב. פשוט לא רגיל לראות אותך עם צווארון בלי שטרות דחובים לתוכו. אני אגיד לך מה, אתה יודע מה, אני נפתח את זה ככה. אני לדעתי, כל איש שמאל במדינת ישראל יודע מי זה פורום קהלת. אתה יודע מה הבעיה? שחלק גדול מאנשי הימין לא יודעים מה זה פורום קהלת. אותו פורום שנטען שהוא זה שהוביל את הרפורמה המשפטית, אז אולי תיתן לפני זה ככה, שאנשים יבינו מה זה פורום קהלת. בשמחה. אנחנו מכון מחקר ומעשה, קמנו בתחילת 2012 במטרה לקדם את מעמדה של ישראל כמדינת הלאום היהודי, משילות וחירות. בסי, לפני ההתקפות אלימות, באמת, סחיטה באיומים של התורמים שלנו, אז היו לנו כמעט 200 אנשי צוות, ועסקנו בכל הנושאים שעל סדר היום בישראל, עם הישגים באמת מדהימים, חוקי יסוד, חוק יסוד הלאום, חוק יסוד משאל עם, רפורמה גדולה ברשת החשמל, תחרות בבנקים, הרבה מאוד הישגים בכלכלה, במשפט, בלאום, ובהמון תחומים אחרים. אתם בעצם, אם אני אנסח את זה, באים חברי כנסת, נבחרים, חברי כנסת מה לעשות? הם לא מבינים בהכל, הם לא מבינים בהמון תחומים שהם כן צריכים לקדם עשייה בהם. אתם מכון מחקר, אתם מביאים להם, עוזרים להם להבין את הנושא, נותנים להם הצעות לאיך לשפר את הדברים, כמו שעובדים אגב בשמאל, בכל מיני מכונים אחרים, המכון הישראלי לדמוקרטיה וכל מיני כאלה, נכון? בדיוק, זאת עשייה קלאסית לגמרי בכל העולם, שמכוני מחקר מתרכזים בכל מיני נושאים, מציעים מדיניות, מנתחים אותם, מציעים חלופות לנבחרי הציבור, ונבחרי הציבור בוחרים מה שהם רוצים, והם עושים את ההתאמות לפי הערכים שלהם והסדרי העדיפויות שלהם, ומעבירים את המדיניות. עכשיו, אנחנו עשינו את זה במשך הרבה מאוד שנים, למעלה מעשור, והשתדלנו לעבוד בשקט, לא היינו צריכים קרדיט, רצינו למקסם את ההישגים בשטח, למקסם את העשייה, לשתף פעולה עם כמה שיותר גופים ואנשים. ובשנה שלפני פרוץ המלחמה, מסביב לאירועים של הרפורמה המשפטית, וגם באמת כמה שנים לפני כן, בשמאל הרגישו שיש איזשהו גורם שכל הזמן דוחף מדיניות שהיא לאומית ובעד חירות וחופש כלכלי. עם רעיונות, זה תמיד מפחיד. כן, כן. בעיקר אם יש להם גם קצת הומור. התחילו להיכנס בנו בכל הכוח, אז בקבוצת הארץ בהתחלה ניסו ללטף, להזמין אותנו, לפרסם, לעשות, פה אנחנו עושים משהו מיוחד על חברה אזרחית, תשתתפו, אולי תכתבו, אולי זה, לא פרסמנו, לא זה, קפות, מתחילים לרדוף אחריך, קבוצת דה-מרקר, פתאום זה, כאילו אנחנו הייטקיסטים, זוכרים את התקופה שזה, לא, ופתאום, וברפורמה המשפטית, מסביב לרפורמה המשפטית, הם הבינו שפורום קהלת הוא מרכז החשיבה של הימין הלאומי שוחר החירות, הם לא אוהבים את זה, זה אותם אנשים שהרבה שנים לפני הרפורמה המשפטית, כל פעם מצאו נושא אחר לצאת בגללו לרחובות ולהפגין כנגד ממשלת ימין בעיקר, ופשוט התחילו לפעול נגדנו באלימות, כי ברעיונות לא הצליחו לנצח אותנו. צריך לזכור מה זה אלימות. חסמו לכם את הכניסה לפורום עם גדרות תיל ושקי חול. לך תחבו, מה עשו לך? דחפו לי שטרות מזויפים לחולצה, מלא אם היה אמיתי. הכו את הצוות שלנו, פרצו למשרדים שלנו, וגם שם הטרידו את הצוות באלימות, בקללות, בדחיפות. אחים לנשק או... אחים לנשק חסמו לנו את הכניסה למשרדים והכו אותי בהפגנה שמול המשרדים. בן אדם שהפרצוף שלו מרוח בתמונת השבוע של עיתון הארץ, נתתי למשטרה את הכתובת שלו, את עמוד הפייסבוק שלו, את הכתובת שבמקום העבודה, את הטלפון, עבריין לא נודע. בחיי. לא נפתחה חקירה? אנשים שמשטרת ישראל עצרה בכניסה למשרדי קהלת, כשאנחנו ליווינו אותם אחרי שהם פרצו לנו לתוך המשרדים, עצרו אותם בכניסה, עיכבו אותם לחקירה, ההליך הפלילי לא מתאים לבירור. הם הסתובבו בתוך המשרדים שלנו. אם אתה רק מזכיר את אחים לנשק, אני רק רוצה להזכיר שהם עשו גם את החמ"ל האזרחי, והם עשו... אני סתם, אני צוחק. הצילו את המדינה. אוקיי, רצית להוסיף משהו? כן, העניין הוא, וכשהם ראו שאנחנו לא נשברים משום לחץ, אז הלכו והפגינו מול התורמים שלנו בארצות הברית. זה העניין המרכזי. סחטו באיומים את התורמים שלנו. בארצות הברית. בארצות הברית. הפגינו להם מול הבית ומול העסק, פרסמו מודעות בעיתון של הקהילה שלהם, הפגינו להם מול בית הכנסת, איימו עליהם בכל מיני דרכים כאלה ואחרות. והצליחו לשבור אותם. וגרמו להם להעדיף לעצור את התרומות, והאמת שגם אנחנו העדפנו כבר שתורם יעצור את התרומות מאשר שיסבול ככה. בסוף מדובר באנשים שהשקיעו בלי רצון לקבל שום קרדיט ושום דבר, רק כדי לקדם את זה שמדינת ישראל תהיה מדינה טובה יותר, מדינה יהודית, דמוקרטית, עם חירות לפרט ועם כל מה שאנחנו רוצים כולנו פה, או לפחות מי שמסוגל לנהל דיון כמו שצריך. ובגלל הדבר הזה, בגלל הפגיעה הזאת בהכנסות שלנו, אנחנו התחלנו להיערך למצב שצריך לגייס תרומות מהמון,
ואז פרצה המלחמה. להגיד, גם פיתרתם לא מעט. לא, ואז פרצה המלחמה. ובמלחמה רוב צוות קהלת התגייס מיד, חלקו עדיין במילואים רצופים מאז פרוץ המלחמה. יש בחור, אליאב איתם, הוא נכנס לתפקיד ראש מחלקת הרגולציה של פורום קהלת ב1 באוקטובר. עוד לא היה במשרד פעם אחת. הוא הגיע למשרד פעם או פעמיים, ואז הוא מ"פ מילואים, הוא מ"פ של גצר מילואים, והוא שם, אוקיי? ובינתיים, אז הצוות שנשאר התנדב בכל דרך, הקים חמ"ל אזרחי באמת, והתנדב בכל דרך לעזור לניצחון במלחמה ולמי שנשארו בעורף, ומי שהיו במילואים, ורק עכשיו בעצם, ב3-4 חודשים האחרונים, התפנינו רגע להיערך מחדש בהתאם למלחמה, ולפעול עכשיו כדי להבטיח את הפעילות שלנו ב-2025. אנחנו רוצים לחזור לפעול באותו היקף שפעלנו קודם. אנחנו רוצים לתמוך בהרבה ארגונים אחרים, אנחנו רוצים לעסוק בכל הנושאים של סדר היום הציבורי. אנחנו מאמינים שיש תקווה ושאפשר לשנות, ושיש המון דברים טובים שקורים. תוך כדי המלחמה הצלחנו לקדם דברים מדהימים. הרפורמה שטוב לאירופה, טוב לישראל, שהוביל שר הכלכלה ניר ברקת, היא עברה. רפורמה ענקית להסרת חסמי... כן, אנחנו עבדנו עליה 4 שנים. 1,000 עמודים של מחקרים שהתפרסמו. הצוות שעבד שנים על הדבר הזה. רגע, אני אשאל אז עוד משהו. כן. הרפורמה המשפטית. אתם גם עבדתם עליה, הייתם חלק מה... עבדנו עליה עשור. יאיר לפיד... אתה רוצה לתת תקווה, רגע, אתה רוצה לתת תקווה לקהל, אז היא גם תעבור מתישהו לדעתך? אני בטוח שתעבור רפורמה משפטית. הרפורמה המשפטית, רפורמה משפטית, כלשהי... הכרחית רק תיזהר, כי חרמוני מזיע, עוד מעט נשאל אותך שאלה. לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, הכרחי שהציבור בישראל ירגיש שיש לו חירות פוליטית ואת היכולת להשפיע על עתידו פה, כי הדבר הכי גרוע זה ייאוש. אסור לנו להתייאש, אנחנו נשפיע על עתידנו פה. הציבור בישראל הוא זה שיבחר את מי שיקבלו את ההחלטות הערכיות לאורך זמן, ושוב, השאלה של הדרך ובדיוק איפה יהיו האיזונים והזה, אני מאוד מקווה שנשכיל להגיע לפשרות והסכמות, פשוט כי גם אנחנו שמרנים ואנחנו בעד יציבות, ואנחנו חושבים שבאמת אפשר לעשות את זה. למעשה הגענו, אם הנשיא היה הולך לכיוון קצת אחר, כנראה שהיינו סוגרים את האירוע. אני עוד מעט מעביר אליהם, לא, אני כן רוצה שישאלו טיפה זה, אני רק רוצה שאלה אחת. התחלת להגיד על יאיר לפיד, אתם עבדתם גם עם אנשים כאלה על הרפורמה? יאיר לפיד הופיע בכנס של פורום קהלת, ומהפודיום ביקר את הייעוץ המשפטי לממשלה על זה שהוא מעקר מתוכן החלטות ממשלה. אני לא מבין, זה היה, הופיעו, אהרון ברק נאם באירוע של קהלת. אנחנו במשך עשור עסקנו בצורה הרצינית והיסודית ביותר שאפשר לדמיין ברפורמה משפטית. אני חושב שאף נושא אי פעם בפוליטיקה הישראלית לא נותח באופן כל כך יסודי בסדרה של ניירות מדיניות, הונח שקוף לחלוטין על השולחן, עמדות מאוד מנומקות שאפשר להתווכח איתן. ואני אשמח לקבל כל ביקורת וכל הערה, המתודולוגיה לא נכונה, פה צריך לעשות איזון כזה ולא איזון אחר, קיימנו שיח כזה, גם תוך כדי הדיונים על הרפורמה. הייתה המון ביקורת על האופן שבו נעשתה הרפורמה. היום למפרע אתה מסתכל על הדרך עבודה שלכם, שיכול להיות גם היא הייתה חלק מהנזק? אני בטוח שטעינו בהמון דברים. אנחנו עובדים בכל הכוח לתקן, אנחנו משתנים כל הזמן, גם עכשיו אנחנו משתנים. פורום קהלת היום הוא לא פורום קהלת שהיה לפני שבוע. כי בשבעת הימים האלה גייסנו תרומות מ-4,500 ישראלים, שתרמו לנו למעלה מ-1.2 מיליון שקל, נכון לרגע שנכנסתי לפה, וזה אף. ותודה רבה לכולכם, זה מרגש בטירוף, וההקדשות שאנחנו מקבלים, אנשים, אלמנה שמקדישה לעילוי נשמתו של בעלה שנפל בקרב ב7 באוקטובר, והורים לילדים שנפלו בפיגועים, שמקדישים לזה שנמשיך להילחם על ארץ ישראל ועל מדינת ישראל ועל החירות של כולנו. אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה. תראה, אתה שאלת קודם זמרי, האם תהיה רפורמה משפטית או לא תהיה רפורמה משפטית, תקווה לציבור. בסוף אני חושב שאם יש משהו שאפשר לזקוף לזכותו של פורום קהלת, זה את העובדה הזאת שרבים בציבור הישראלי היום מבינים יותר מאשר בעבר את השינוי שנדרש בתוך המערכת המשפטית בישראל, הרבה יותר ממה שהיה בעבר, אבל יש שאלה שהיא שאלה רלוונטית אחרת. קצר, כי אני חייב חרמוני גם. כשאתה מסתכל על מפת מכוני המחקר בשמאל, אתה רואה רשימה ארוכה שהיא בלתי נגמרת, מה-NSS ומולד ומכון הישראלי לדמוקרטיה, איך זה יכול להיות שבימין יש רק מכון אחד? לא, אין רק אחד. יש הרבה כסף. רגבים עוסקים במחקרים של מקרקעין ובנישות שלהם, לוי עוסקים במחקרים על שקיפות ועל יעילות. פחות אבל בנושאים כמו שלכם. פשוט כי תפסנו נישה והיו לנו הרבה יתרונות יחסיים. לא, היה לכם גם הרבה כסף, אפשר לשאול שאלה תוך כדי. כן, תכניס. היה לכם גם הרבה כסף, צריך להגיד את זה. אני רוצה להגיד משהו, המכוני מחקר שאני מכיר... אתה נגד כסף? לא, אני רוצה להגיד משהו, המכוני מחקר שאני מכיר מהשמאל הציוני, היו מתים לתקציב שלו. לא מאמין שאמרת את זה. לא מאמין שאמרת את זה. אתה רציני? תאמין לי שהוא יודע
יודע את זה. השם יעזור לי. תראו טוב, רובין, תענה לו. ברל כצנלסון, כל המכון הישראלי לדמוקרטיה, עם תקציב יותר גדול משלנו בכל שנה מאז שקמנו. זה נכון. רק הוא לבד. תוסיף לזה את ון ליר עשרות מיליוני שקלים, פטור מארנונה. נראים העלובים של המקומות האלה. ון ליר מכון מחקר שמאל קיצוני. הוקם בחוק, פטור מארנונה, הכנסה של עשרות מיליוני שקלים בשנה. טוב, נראה לי שזה עניין ברור, חבל שהגענו לכסף, כי זה לא נקודה חזרה. בואי אני אגיד לך לא, טוב שהגענו לכסף. לא, לחרמוני. טוב שהגענו לכסף, כי אני רוצה לומר לכם, כסף הוא פשוט גילום של הרצון שלכם להשפיע. אתם יכולים להשפיע בזה שתקנו שווארמה והבטן שלכם תתמלא, ואתם יכולים להשפיע בזה שתתמכו ברעיונות שאתם מאמינים בהם, ואני מאמין שאנחנו יכולים לתת לכם תקווה שהציבור בישראל יקבע מי ואיך ינהל אותו. חבר'ה, אני יודע שרציתם לשאול, אבל אני חייב לסיים. מנכ"ל פורום קהלת מאיר רובין, אני רק אומר לכם, חבר'ה, אם אתם רוצים שלימין יהיו רעיונות, זה גוף חשוב. רק משפט אחרון, לחפש בגוגל פורום קהלת תרומה, אתם תמצאו את הדרך לתרום לנו. תודה רבה לכם. תודה מאיר רובין, נקסט.